התחלנו? יופי. שלום חברים אהובים, איזה חידוש כזה, עוד לא ראיתי ככה מורחים חמאה ללחם תוך כדי השיעור, זה חידוש, יפה, זה מוכין. יש כאלה שפעמים שמים ביסקוויט בתי ככה, אבל זה חידוש, אתה רואה? זה מה שאמרתי, שעם ישראל רק הולכים ומשתבחים, זה לא יאומן. אני אגיד לחבר'ה בבית, קודם סיפרתי אם שהיה לי בשבת איזה שיעור ל-100 ארסים כאלה, לא יודע מאיפה, מאיזה זה, ואמרתי, וואה, איך אי אפשר לרכז את החבר'ה האלה? למדנו תורה ו' בליקוטי מוהר"ן, לא היה צריך לרכז אף אחד, הם היו סופר מרוכזים. זה היה פלא פלאות, באמת. יאללה, נו, מהר, מהר, כנסו. טוב, אתם רוצים, אני אגיד לכם משהו נחמד. אנחנו היום נתחיל שוב פעם פרק א', למרות שאנחנו באמצע פרק א', אבל בגלל שיש היום הרבה יותר אנשים ישו פעם שעברה, אז כדי שלא יחזירו אתכם בגלגול, בגלל שלא יחסר לכם שם חתיכה, אז אנחנו נתחיל מפרק א'. אבל אני רוצה קודם להגיד לכם רעיון נחמד ש... אמרתי אותו בבית כנסת בשבת לחבר'ה, וזה מצא לכם בעיניים, אני רוצה להגיד גם לכם את זה. זה שום, בדקת ששומעים? יופי. אז קודם כל, שלום גם לחברים בבית, כמובן, בזיז ויהודה ורן מאשקלון וכל הצדיקים. אז אסף, ראינו, קראנו בפרשת שבוע את הפסוק המפורסם, כי לא תשכח מפי זרעו, שרבנו הביא בשם רבי שמעון, כן, מכירים? כתבו לכם את השירה הזאת לעד, אז הגמרא אומרת שכשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, בישיבת יבנה, שהם היו שורות שורות כמו כרם, אז אמרו חכמים, עתידה תורה שתשתכח מישראל. והם אמרו, הם תיארו גם מה הולך לקרות, הם אמרו שעתידה אישה לעבור בבתי מדרשות ולשאול על פת של תרומה, מה הדין שלה, ולא ידעו לענות לה. אוקיי, אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, חס ושלום. לא תשתכח תורה מישראל, שנאמר, כי לא תשכח מפי זרעו. בסדר, ו... מחלוקת, דיון מאוד מאוד מוכר. ונשאלת השאלה, מה קרה בסוף? נשתכחה תורה, לא נשתכחה תורה? הרי לכאורה מה שחכמים אמרו קרה. היום אף אחד לא יודע, מי מדבר על... על פת של תרומה? תשאל מה מברכים, אם מברכים ברכה האחרונה על ביסקוויטים, תיכנס ל-10 מחלוקות. או על ופלה. כמה ופלים אוכלים בשביל לברך ברכה האחרונה? זה לא פשוט, תלוי לפי זה. לא יודעים אז מה הדין של פת תרומה? יש הרבה הלכות שנשתכחו מאיתנו. ומצד שני, מה רבי שמעון, מה זה הפסוק שהוא הביא? ויש עוד דבר מעניין, שכתוב, כתבו לכם את השירה הזאת. ונכון שרש"י במקום כותב שמדובר על שירת האזינו. אבל באמת חכמנו לנו שזה הולך על כל התורה, כן? רבי שמעון אמר, לא תשתכח שנאמר, הם אמרו שתשתכח תורה מישראל, הוא אמר, לא תשכח שנאמר, כי לא תשכח מפי זרעו. וזה נאמר על השירה, אז למה זה נקרא שירה? שומע? איך קוראים לך? אריאל. אריאל. אני לאט לאט נלמד... ואתה? אייל. אייל. זה יהיה לי קל לזכור את זה. בעזרת השם. שירה זה כזה, יש שם כפילות, לא? איזה כפילות? אבל שם אין. ניסית. בסדר, לא הלך. אבל בכלל, כל התורה היא נקראת שירה. אמרתי על דבר שאני חושב שהוא מאוד נכון, מאוד עמוק ומאוד מחזק וחשוב להבין אותו. יש שיחה מאוד נחמדה ומעניינת וחשובה, שאמר רב שלמה קרליבך פעם, להורים שהם היו דתיים, והילדים שלהם נהיו איפים כאלה בשנות ה-60. אתם יודעים מה זה איפים? ילדי פרחים וזה, אבל לא דתיים מדי. או לא דתיים בכלל. אז רב שלמה אמר להורים, הוא אמר להם, תקשיבו. לתורה יש מילים ויש מנגינה. הוא אמר להם, אתם זוכרים את המילים, אבל שכחתם את המנגינה. הוא אמר, הילדים שלכם הם שומעים את המנגינה, אבל הם לא יודעים את המילים. הוא אמר, התיקון העולם יבוא כשהמילים והמנגינה יתחברו. הבנתם? אז אמרתי להם שיכול להיות שזה המחלוקת בין רבי שמעון חכמים, לא על ה... הרי גם מה שחכמים תיארו זה לא שכחת התורה המוחלטת. מה? בסדר, אז לא ידעו להגיד על חלה של תרומה. נו, אבל זה לא נכון. ומה רבי שמעון אמר? לא תשכח מפי זרעו. אז מה, יקראו עוד פרשת תאזינו. אלא הוא אמר, כתבו לכם את השירה הזאת, כי השירה לא תשכח מפי זרעו. הוא אמר, הניגון לעולם לא ישכח מעם ישראל. זה יכול לקחת דור, שניים, יכולים לשכוח את המילים.
יכול להיות דורות, לבוא דור ששכח את המילים ואת המשמעות ואת ההלכה, אבל הניגון הוא לא יכול להישכח. עכשיו צריך להסביר למה ניגון לא יכול להישכח. מה אתה אומר, אריה, למה ניגון לא נשכח? קודם כל מטבעו של ניגון שהוא פחות נשכח. אתם מכירים שנודעים משניות עם מנגינה, זוכרים הרבה יותר טוב? שירים, זוכרים, נכון? תחשבו, שירים שאתם מכירים, אתם זוכרים אותם. זה נחמד, בעם ברכי ברכת המזון, 20 שנה, כל יום פעמיים לפחות, ויש כאלה שלא זוכרים, עושים טעויות, בראש חודש פתאום הם מוצאים את עצמם בתפילת 18. בעם שומע השיר של שלמה ארצי 3 פעמים, הוא יודע את המילים, נכון? או של ביני לנדה, אבל לא יודע מה אתם שומעים, כן? אז זה דבר אחד, אבל יש משהו הרבה יותר עמוק. אריאל, אתה צריך להיכנס טיפה לריכוז. יש משהו יותר עמוק. הניגון זה הדבר הכי עמוק שיש. הניגון זה המשמעות האמיתית של הדברים. רק כשאתה שומע את המנגינה, אתה יודע מה הכוונה. אני אתן לכם דוגמה שאני תמיד נותן אותה בתורה סמך ד', אם אני אומר לבן אדם, למה עשית את זה? אם אני אומר לו, למה עשית את זה? או אם אני אומר לו, למה עשית את זה? אבל אם אני אומר לו, למה עשית את זה? נכון שזה 4 משפטים שונים לגמרי? זאת אומרת, הדבר הכי משמעותי זה המנגינה. אם אנחנו שוכחים את המנגינה, אז התורה שיש לנו בידיים היא לא התורה האמיתית. היא תורה, לא יודע מה, של קפדנות, של דקדקנות, של עצבות, של מראה שחורה, לא יודע איזה תורה זאת, אבל זה לא התורה האמיתית. הדבר הכי משמעותי זה המנגינה, ואם יש את המנגינה, אז התורה מקבלת את המשמעות האמיתית שלה. ולא רק זה, אם יש את המנגינה, אפילו אם אין את המילים, אתה תמצא את המילים. אתה תמצא את המילים. פעם הייתי באיזה מקום, מישהו שאל אותי, היה בדיוק פרשת שבוע עם רחל ולאב, אז הוא אמר לי, איך לאב מדברת ככה לרחל? זאת אומרת לה, מעט כך תכף שישי, וכך תעשו דעי בני, מה, שכחת שאחותך בכלל, היא זאת הייתה אמורה להתחתן עם יעקב מלכתחילה, והיא נתנה לך את הסימנים, וסתם מסירות נפש, איך את מדברת ככה? זו הייתה הקושייה שלו. אמרתי לו, אתה אומר את זה במנגינה מסוימת, אבל אתה נמצאת, זה מנגינה שאתה חיברת. המעט כך תכף אישי, ולקחת את דעי בני, לא כתוב שככה זה המנגינה. יכול להיות שהיא אמרה לה, המעט כך תכף, היא אומרת, תשמעי, את יודעת ששנינו אוהבות את יעקב, אבל יעקב הוא אוהב אותך, הוא לא כל כך אוהב אותי. עכשיו גם תקחי דודאים, תעשי סגולות, בכלל אני לא אראה אותו בכלל. הבנתם את ההבדל במנגינה? אז עכשיו, הדבר האחרון שאני, ובזה אנחנו מתחילים את המסילת ישרים, אמרתי להם חידוש, אני חושב שהוא נכון. למה המנגינה לא תשתכח? למה יש הבטחה שהמנגינה... וחוץ מזה שרבי שמעון הוא הבטיח, כי רבי שמעון הוא הפנימיות. אתם יודעים למה? כי עם ישראל הם המנגינה. אנחנו המנגינה. אני אסביר לכם מה אני מתכוון אנחנו המנגינה. אנחנו, מה שהעולם חייב אותנו, זה בגלל שאנחנו היחידים שיכולים לקרוא את התורה עם המנגינה הנכונה. לא תמיד זה יקרה לנו. אנחנו לפעמים מתבלבלים. הרי גם הנוצרים לקחו גם כן את התורה, נכון? בברית הישנה. אבל המציאו לה מנגינה אחרת לגמרי, לגמרי. תסתכלו במה קורה בכנסיות, עם ההוגה. ציול המנגינה, כל התוכן הפך להיות משהו אחר לגמרי. הם לא הבינו את מה שהשם אומר. גם המוסלמים מאמינים בתורה. איזה מנגינה הם המציאו? אללה הוא אכבר ומתפוצצים. רק עם ישראל, כשהם מקשיבים לפנימיות שלהם, הם יודעים הם יודעים להעניק לתורה את המנגינה האמיתית שלה. הבנתם? זה הכל. וזה כל העבודה של כל הצדיקים לאורך כל הדורות, להגיד לנו, למה אתם מלבישים על השם בך מנגינות זועמות, הוא אוהב אתכם, הוא לא חושב ככה, זה מנגינות שאתם בגלל הגלות, למדתם מהנוצרים, שכאילו השם הוא איזה קפדן, גן עדן, גיהנום, זה למדתם מהנוצרים, זה השפעות של הנצרות. תראו את הזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, כמה חביבין עינון ישראל, כמה קודשא בריחו, כמה חביבות הדליון, כתוב בזוהר, אלמנה אהבו ידין ישראל חביבות הדקות שבריחו גבאיו, אהבו שגין כערבתה למרדף הבטרי. אלמלא עם ישראל היו יודעים את כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותם, היו שואגים כמו עריות לרדוף אחריו. רק בן אדם מלביש מנגינה לא נכונה, אבל אם בן אדם משחרר, והוא נותן למנגינה לעלות, אז כולנו יודעים.
שהמנגינה שצריכה להיות מנגינה של טוב, מנגינה של חסד, מנגינה של קדושה. הבנתם מה אני אומר? מה אתם בוהים בבהייה כזאת? הבנתם? אם לא, אני מקווה שהחבר'ה בבית יבינו. חבר'ה בבית זה הרבה אנשים צדיקים שיושבים איתנו ונהנים, יושבים איתנו ונהנים מזיו השכינה, מהתורות שאנחנו לומדים. יש הרבה כאלה, זה תמיד מפתיע אותי מחדש. הלכתי, הייתי בים לפני כמה זמן, והלכתי לקנות ברמי לוי, לאכול, לא זוכר מה. אה? אני בא, אני רואה איזה יהודי כזה, יהודי מרשים, כאילו כזה, גדול כזה, עם זקן ארוך, פאות ארוכות וזה. אחרי שצחקנו, אז הוא רואה אותי, אז הוא אומר לי, שלום עליכם, הרב גד ליאור. ואני מסתכל, ואני יודע שאני לא מכיר אותו, כאילו. יש לי שמות, אני חלש, פרצופי, אני זוכר. אפילו אחרי הרבה שנים. מסתכל. אז אשתו אומרת, הוא כזה בשקט, מי זה? אז הוא אומר לה, מה זה מי זה? זה הרב שלי. עכשיו, זה כבר בכלל התחלתי להיכנס לבלבולים. הוא אומר לה, לא, זה, הוא זה שאני מתחזק עם עשי, אני לומד איתו את הליקוטי מוהר"ן, אנחנו לומדים ביחד. אז הוא אמר לי, מה, אני יושב איתכם בשיעור. יש הרבה אנשים כאלה. פעם באיזה ליל שבת חזרתי משיעור קשה. אתם יודעים מה זה שיעור קשה? יש שיעורים שאתה הולך, אתה אומר לקבוצה שיעור, אתה הולך עייף, אתה חוזר מלא אור. כמו שקרה לי בשבת הזאת. יש לפעמים אתה הולך ואתה מוציא, חוזר מותש. כי לא זז. קצת. אתה באמונה מאמין שאי אפשר לדעת וזה חשוב והכל. אז חזרתי משיעור כזה מתיש, וראיתי איזו קבוצה של חבר'ה צעירים כאלה שהיו נראה לי, מה זה? היו נראים כאלה, מהירים כאלו. אז אמרתי, וואי, להם הייתי שמח להגיד שיעור. פתאום אחד מסתכל ואומר לי, אני לא מאמין. אומר לי, אתה גד ליאור? כן. ואני לא מאמין, אותו יש לנו חבורה, אנחנו יושבים כל יום שלישי עם ספרים, עם ליקוטי מוהר"ן. אנחנו יושבים ולומדים איתכם את זה. ואני לא מאמין, כאילו. אתה רואה פתאום חיזיון. אתה מבין, זה החבר'ה בבית. אז אני מקווה שהם יותר ערניים, כן, אבל בסדר. בוא נמשיך. אומר הרמח"ל. בביאור כלל חובת האדם בעולמו, אני שוב אומר, התחלנו את זה פעם שעברה, אבל בגלל שהיינו בהרכב מאוד מצומצם, יסלחו לנו הצופים בבית, אנחנו נחזור את זה קצת בזריזות. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה הוא שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו, ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו בכל אשר הוא עמל כל ימי חייו. והנה, מה שהורונו החכמים זכרונם לברכה הוא, שהאדם לא נברא אלא להתענג על השם, וליהנות מזיו שכינתו. שזהו התענוג האמיתי והעידון הגדול מכל העידונים שיכולים להימצא. כאילו באמת כלפי להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו, כל התענוגים של העולם הזה הם עין והבל. הבן אומר שיש בעולם הבא, יש מלאך שיש לו 1,000 פיות, ובכל פה יש לו 1,000 לשונות, ובכל לשון הוא שר מנגינה אחרת, וכל המנגינות האלה וזה הכל הרמוניה אחת מופלאה. והוא אמר שאם בן אדם היה זוכר את התענוג של לשמוע את הניגון הזה, את הדבר הזה, מיד נשמתו הייתה פורחת. הוא אמר, מה עכשיו פיצות? מה, מי יכול להסתכל על הדבר הזה? תן לשמוע את הניגון. הוא אמר לך, זה העידון הגדול מכל העידונים שיכולים להימצא, ומקום העידון הזה באמת הוא העולם הבא. כי הוא הנברא בהכנה המצטרכת לדבר הזה. אך הדרך כדי להגיע למחוז חפצנו זה, הוא זה העולם. והוא שאמרו, זיכרונם לברכה, העולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא. זה דרך שמוליכה. המסלול שאנחנו עוברים בו בעולם הזה, זה הדרך להגיע אל העולם הבא. תכף נדבר על זה, אני יודע שיש תמיד איזו התקוממות כנגד זה, תכף נדבר עליה. והאמצעים המגיעים את האדם לתכלית הזה, הם המצוות אשר ציוונו עליהם, האל יתברך שמו. ומקום עשיית המצוות הוא רק העולם הזה. היום לעשותם, אחר לקבל שכרם. בעולם הבא אין תפילין. פעם הגאון מווילנה, לפני שהוא נפטר, הוא פתאום התחיל לבכות. היו כל המשפחה מסביבו וזה, וחששו אולי כאילו, על מה, לא הבינו על מה הוא בוחר. שאלו אותו, למה? אז הוא אמר להם, היה איזה נכד שלו שאכל תפוח. אז הוא אמר, איך אני לא אבכה? הוא אמר, אני הולך מעולם שכשאתה אוכל תפוח, אתה אומר פעמיים שם השם.
פעם אחת לפני ופעם אחת אחרי. בעולם הבא אין זכות כזאת. על כן הוא שם האדם בזה העולם בתחילה, כדי שעל ידי האמצעים האלה המזדמנים לו כאן, יוכל להגיע למקום שהוכן לו. הוא יניח תפילין, והוא ילבש ציצית, והוא יאכל כשר, והוא יעבוד על המידות, וכו' וכו' וכו'. ואז הוא יזכה לאורות שהוא לא יודע את הדברים שתמונים בתוך קיום המצוות. הרי בתוך המצוות שלנו יש עניינים עצומים ונוראים שאין לנו השגה בהם. שהוא העולם הבא, לרוות שם בטוב אשר קנה לו על ידי האמצעים האלה, והוא מה שאמרו זיכרונם לברכה, היום לעשותם, זיכרונם לברכה, היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. תכף אנחנו נמשיך. אני רוצה להגיד לכם דבר מאוד יפה שקראתי, קראתי איזה מאמר שמישהו אמר, שגם בענייני העולם הזה, כדי לדעת איך להתנהג נכון, אתה צריך להסתכל על התכלית. הוא אמר, תעשה דמיון, תעשה לעצמך דמיון מודרך. תחשוב שאתה נמצא בלוויה של עצמך. עכשיו תדמיין שיש את המשפחה שלך, יש את האנשים שהיית איתם במסע, במגע נגיד, בעבודה או בישיבה, לא משנה איפה, ויש את, לא יודע מה, סתם שכנים שלך. אז הוא אומר, תחשוב לעצמך, מה היית רוצה לשמוע שיגידו בלוויה שלך? והוא אומר, אם את... מה? אז הוא אמר, אם אתה תתבונן, יכול להיות שאתה תגלה, בעצם מה שאתה היית רוצה שיגידו עליך, זה הערכים שחשובים בעיניך. היית רוצה להגיד שיגידו עליך, הוא היה אדם ישר, הוא היה אדם מאוד טוב, הוא היה עוזר תמיד, הוא היה תמיד עם חיוך על הפנים. נכון? זה דברים שבנם, נגיד שזה מה שאתה היית רוצה? זה אומר שאלה הדברים שחשובים בעיניך. אז הוא אומר, תשים לב שהרבה פעמים באדם הוא משקיע המון אנרגיה בדברים שהם לא ברשימה הזאת בכלל. מה זה אומר? אתם מבינים? נגיד, תראה, אנשים הם רוצים עכשיו שיהיה לו תואר ב... לא יודע מה, באדריכלות. והוא עובד מלא שנים על זה והוא לא הולך לבקר את ההורים שלו. נגיד שיפטר, אף אחד להגיד, תשמע, הוא מאוד כיבד את ההורים שלו. אם זה חשוב לך, הרבה פעמים בן צריך אז בזה במיקרו במקרו כאילו בגדול אומר לך הרמח"ל ברור שכשאתה בא לעולם אתה לא יכול להתחיל להתנהל בעולם בלי ליישב את הדעת מה התכלית של כל הסיפור הזה למה באת לעולם מה קורה פה אז בן יכול להגיד לא יודע לא קרה כלום לא יודע מה אכול ושתוק כי מחר למות זה עשיו לא יחפוץ כסית בתבונה כי אם בהתגלות ליבו לא יודע אני זורם אחי תן ליהנות אבל זה טמטום. כי לא יודע, אנחנו רואים שכל פעם נעלם פה מישהו מהעולם, נכון? אנשים נפטרים כל יום, מלא אנשים. אתם יודעים שהיום בבוקר מלא אנשים לא קמו בעולם. אלפים, אולי עשרות אלפים, אולי מאות אלפים, לא יודע, המון. אז לאן הם הלכו? והם צריכים לשאול את עצמו, כאילו, רגע, אנשים מתים פה, אז מה... יש תכלית או אין תכלית? הוא אומר, המנחל, בוא תבין טוב, והוא יוכיח את זה בהמשך. ממש, ברחל ביתך הקטנה, הוא יוכיח את זה. הוא אומר, התכלית של האדם, אין תכלית חוץ מלהתענג על זיו שכינת השם. להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. זה התכלית. כל הדברים אחרים, תתבונן בהם, אתה תראה שזה באמת, זה קשקוש. אז אם זה התכלית, ברור שאתה אמור להבין איך מגיעים לתכלית הזאת. וזה חכמנו גילו לנו, שכל התורה והמצוות, זה הסיפור שלהם. אבל הוא אומר, וואי, בא לי לישון במיטה. בסדר, אז מה אם בא לך לישון במיטה? אבל עכשיו יש מצוות שחרית, שצריך להניח תפילין, ולהתעטף בתלית, ולהגיד מילים קדושות, ולהידבק בשם. אז נכון שזה נחמד להישאר במיטה, אבל לא בשביל זה נבראת. הבנתם? אני צריך להבין. טוב, נראה את זה בהמשך. וכשתסתכל עוד בדבר, תראה, כי השלמות האמיתי הוא רק הדבקות בו יתברך. והוא מה שהיה דוד המלך אומר, ואני קרבת אלוקים לי טוב. ואומר אחת, שאלתי מת השם אותה, אבקש עבדי בבית השם, כל ימי חיי לחזות בנועם השם ולבקר בך לו, כי רק זהו הטוב. וכל זולת זה שיחשבו בני האדם לטוב, אינו אלא הבל ושב נתאה. כמה פעמים ראינו אנשים שכאילו עבדו כאן, הגיעו, נהיה להם, היה להם כסף, אוקיי, כסף, אז מה? ואז פתאום נהיה לו ריב עם אשתו, או נהיה לו בעיות עם הילדים, או בעיות עם הזו, בעיה בריאותית. בעיה בריאותית הכי קטנה. מה יעזור לך כל הכסף שבעולם? אמנם, לכשיזכה אדם לטובה הזאת, כדי שאדם יוכל לזכות לדבר הזה, של לחזות בנועם השם, ראוי שיעמול ראשונה וישתדל בהגיעו לקנותה.
והיינו שישתדל להידבק בו יתברך בכוח מעשים שתולדתם זה העניין. והם הם המצוות. עכשיו שימו לב חברים. אני עכשיו רואה, נראה, הגענו ממש עד לפה. קצת עוד טיפה. והנה שמו הקדוש ברוך הוא לאדם במקום שרבים בו המרחיקים אותו ממנו יתברך. כל הרעיון זה שאתה תמצא את הדרך שלך ותבחר מרצונך הטוב בדבר. כי זאת היא ההטבה השלמה. ידוע, מכירים על זה העניין של נעמה דקיסופה. כתוב, חזן מביאים שכל הסיבה שהעולם נברא זה כדי שהאדם לא יאכל נעמה דקיסופה. נעמה דקיסופה זה לחם בושת. גם לפני זה הקדוש ברוך הוא לתת לנו הכל בחסד חינם. אבל זה לא, הקדוש ברוך הוא דרכו להיטיב, וההטבה השלמה, מה, איזה הטבה, בואו תגידו לי אתם, איזה הטבה היא יותר שלמה? אם אני רואה בן אדם אני ואני אומר לו, בואו, קח 100 שקל, או אם אני אומר, או 1,000 שקל, או אם אני אומר לו, תשמע, אני ממש צריך את העזרה שלך, התקלקלה לי פה הממטרה, תעזור לי, תסדר את זה, אם אתה תסדר, אני מביא לך 1,000 שקל. ואני נותן לו, אה? זה לא הטבה. האופציה השנייה זה לא הטבה? לא, זה תשלום. תשלום על לתקן ממטרה 1,000 שקל? נראה לך הגיוני? אומרים שהדבר הכי טוב לעשות להניב. אגיד 1,000,000 שקל. תבין? זה רק מה שאני ביקשתי לתקן את הממטרה רק כדי שזה לא יהיה לו נעמה דקיסופה שהוא ירגיש, זה הטבה הרבה יותר יפה, הרבה יותר שלמה שאני נותן לו להרגיש כאילו שהוא עשה משהו בשביל זה. התורה אומרת. כן, נכון, הלוואה. נכון? תבין, אבל אני אומר עכשיו, זה אפילו אם סתם נתתי לו עבודה, והוא ברור שזה הרבה יותר מכבד אותו, הרבה, יהיה לו הרבה יותר נעים. אבל אם אני נותן לו איזה, אני אומר לו, תסדר לי את המטרה, תקבל 1,000,000 שקל, זה כבר בכלל מדהים. אומר רבי נתן, זה אותו דבר, כזאת אומרת, תלבשו ציצית, כמה עולה ציצית? גרושים. הוא אומר, תזכה על ידי זה לאורות המקיפים. מה עשית בזה? כלום, לבשת ציצית. זה ההטבה השלמה של השם יתברך. עכשיו, כדי שאדם יהיה במציאות של בחירה, אז הוא שם אותנו בעולם שכשמו, כן הוא, עולם מלשון נעלם, מצב שיש דברים, יש בו הרבה דברים שמרחיקים אותו, את הבן אדם ממנו יתברך. והן הם הם התאוות החומריות, אשר אם יימשך מהם, אם יימשך אחריהם, אני מנסה להיזכר עד איפה הגענו בשיעור שלנו. טוב, אשר אם יימשך הרעיון, הנה הוא מתרחק והולך מן הטוב האמיתי. ונמצא שהוא מושם באמת בתוך המלחמה החזקה. לפעמים בן אדם הוא כאילו, וואו, מה עובר עליי? וזה נדמה לו שרק עליו זה עובר. זה לא רק עליך, כל בן אדם בעולם, הוא נמצא בתוך מלחמה חזקה. זה לא יכול, חייל שהוא בשדה הקרב, פתאום אומרים לו כדור ברגל, הוא אומר, וואי, איזה חוטפה, מה זה, יראו לי פה כדור ברגל, איך זה יכול להיות? לא יכול, אתה נמצא בשדה קרב, חביבי. תרוץ לפני שתקבל כדור בראש. ככה אנחנו בעולם הזה, בן אדם הוא נמצא בתוך שדה קרב, יש בו אוי לי מיוצרי ואוי לי מיצרי, הגוף מושך אותו לכל מיני עניינים לא רצויים, והנשמה בוערת לכיוון הנכון, וצריך למצוא את עצמו. ונמצא שהוא, כן, כי כל ענייני העולם, בין לטוב, בין למוטב, הנה הם ניסיונות לאדם. העוני מצד אחד, קשה מאוד להיות אני, ניסיון. הרבה אנשים אני מתמרמרים מול השם, מה, למה מגיע לי, למה אנשים יש להם, ואני צריך לסבול ככה. לאן אתה הולך? עכשיו טובלים. טובלים לפנות בוקר. לפני זריחה טובלים, לא לפני השקיעה. זה העוני מצד אחד והעושר מצד אחר, כי עניין שאמר שלמה, פן אסבא וכיחשתי ואמרתי מי השם, ופן יברש וגנבתי ותפסתי שם אלוקיי. השירות יכולה לגרום לבעם שהוא שוכח, הוא מרגיש מה, הוא לא צריך את אף אחד, הוא רושם צ'ק. והשלווה מצד אחד והאיסורים מצד אחד, עד שנמצאת המלחמה אליו פנים ואחור. שלווה יכולה להרדים אותו, איסורים עלולים להרחיק אותו. ואם יהיה לבן חיל וינצח המלחמה מכל צדדים, הוא יהיה האדם השלם אשר יזכה להידבק בבוראו, ויצא מן הפרוזדור הזה וייכנס בטרקלין לאור באור החיים. וכפי השיעור אשר קבע שתצרוב את אהבותיו ונתרחק מן המרחיקים אותו מהטוב, ונשתדל להידבק בו, כן ישיגהו וישמח בו. אני רוצה להגיד לכם משהו שדיברתי על שיעור שעבר. מי פה היה בשיעור שעבר? רק אתם. אמרתי משהו, תמיד שלומדים את הפרק...
בשיעור שעבר, שבוע שעבר. תקשיבו, תמיד כשנותנים את הפרק הראשון במסילת ישרים, אז כל אלה שגדלו על התורת בני עקיבא, מתרעמים. מה, העולם הזה הוא רק פרוסדור, ולעולם הבא? נכון, חז"ל אמרו, אבל אנחנו יודעים שהתכלית זה לקדש את העולם הזה. כאילו, ויש לזה, גם לזה יש אסמכתות. אז אני רוצה להסביר לכם עוד פעם את זה, אבל בנקודה, ממש בצורה מאוד, מאוד קצרה. כמו שחז"ל אומרים, שכל הבורח אחר הכבוד, הכבוד בורח, כל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו. יש הרבה דברים שכדי לזכות אליהם, אתה צריך לשחרר אותם. יש מדרגה, ואנחנו נראה את זה, הוא מזכיר את זה גם בהמשך, של צדיקים כאלו שמקדשים את העולם, הופכים אותו לרוחני. הוא מזכיר את יעקב אבינו שהאבנים רבו, מי תזכה שהצדיק יניח עליה את ראשו, את ראשו. יש עבודה כזאת, זה שלמות העבודה. אבל אי אפשר להגיע למדרגה הזאת של לקדש את העולם הזה, באופן שאתה תרמה את עצמך ותגיד, אני עכשיו רוצה לקדש את הגלידה הזאת, נראה לי, וואלה, יש בה אחלה ניצוצות, אני רוצה, בוא תוסיף לי עוד ציפוי שוקולד, נקדש גם את השוקולד. זה לא עובד ככה. כל הצדיקים שזכו באמת לקדש את החומר, זה האנשים שזכו למדרגתם על ידי שהם שברו את החומר בשלב הראשון. על ידי ששברו את החומר, יצאו מתחת שליטת החומר, וזכו להיות רוחניים, ואז הם זכו לקדש את המציאות של החומר. אתם מבינים מה שאני אומר? כדי לזכות באמת למדרגה הזאת של לקדש את העולם הזה, אתה צריך לשחרר את העולם הזה לגמרי, להיות דבוק בעולם הבא. ואז אתה יכול ממש להכיל את העולם הבא על העולם הזה. תעשה חפיפה כזאת. והעולם הזה הוא הופך להיות עולם הבא. הוא הופך להיות מואר. הבנתם מה שאני מתכוון? לא. מה לא? לא. יש הרבה פעמים שאומרים, אוהבים לקחת את הנושא, יש מושג כזה של לקדש את החומר, אוקיי? ויש לפעמים שאוהבים לקחת את זה, את הנושא, את העניין הזה של לקדש את החומר, כתירוץ כזה, ככאילו, מה אתה רוצה? אני מקדש את החומר. נגיד, בא לי על החומר, אז אני אומר, מה, אתה לא מבין מה אני עושה? אני מקדש את החומר. אני אומר, אבל זה לא הולך ככה. אי אפשר להיות עושה מעשה זמרי, מפגש שכר כפנחס. יש הצדיקים שזכו למדרגה המופלאה הזאת, זה אלה שזכו להיות כל כך רוחניים, שהם ראו את הרוח שבחומר. ואז... צריך להיות קודם לא משועבד לחומר. בדיוק, בדיוק. יש את המכינה של החיים בסוף, אתה לא יכול לחנות את עצמך בתוך הבית מדרש ולשב כל היום ולהגיד אני קדש, אני קדש. יש כאילו את התכלס של החיים, יש לך צרכים סביב. כן, קודם כל, אין רעיון כזה לשב בבית מדרש ולהגיד אני קדוש, אני קדוש. מי שאומר ככה משהו דפוק אצלו, כן? אבל כן, כן, אני מבין מה שאתה אומר. יש גם עבודה פרקטית. נגיד אם בן אדם הוא רוצה להגיע למצב שהוא מרים משקולת של 100 קילו. לצורך העניין, כן? ועכשיו הוא יכול להרים 20. אם הוא ינסה להרים 100, הוא יפיל לא רק את ה-80 פרש בין ה-20 שהוא יכול להרים לבין ה-100. הוא יפיל את כל גם את ה-20 שהוא יכול להרים, הוא לא יכול להרים, נכון? זאת אומרת, יש עבודה מעשית, כמו בכל דבר. אם אתה לוקח בן אדם שהוא בכושר, אם אתה לוקח בן אדם שהוא בכושר גרוע, ואתה רוצה שהוא רוצה עכשיו לרוץ מרתון, אז יהיה לו איזה סדר אימונים, איך הוא מתאמן עד שהוא יוכל להגיע לרוץ מרתון, אוקיי? זה אסטרטגיה, זה פרקטיקה, תבין? אז גם אנחנו, בתור אנשים חומריים, ואדם אומר לעצמו, תשמע, לפעמים אני חייב, לא יודע מה, לאכול משהו טוב, או לצאת לטיול, או לא יודע מה, לנסוע על אופנוע או שטח, כל אחד והעניינים שלו. אבל כל זמן שהוא לא הופך את זה לתיאוריה, כאילו שזה עכשיו, הוא מקדש את החומר, אתה לא מקדש את החומר, אתה רק פשוט לא יכול. רוחניות ברמה מוגברת היא מדי בשבילך, זה ריבוי אור בשבילך. אז אתה צריך לעשות משהו. אני לפעמים כשאני עומד מול בעיות רוחניות עמוקות, אני הולך לעשות יציקה באיזה מקום. בדרך כלל במקום של קודש, איזה בית כנסת, מערבב בטון, יוצק דברים. כי דווקא זה נותן לי, אתה יודע, אתה צריך לפעמים... אתה מתמודד עם משהו רוחני מאוד, אז אתה צריך משהו גשמי מאוד כדי לקרקע אותך. אבל הנימה הזאת שאמרת את זה, במין כזה כאילו יש את החיים, ויש את האנשים המשונים האלה שיושבים בבית מדרש שאומרים, אני קדוש, אני קדוש, והם תלושים מהחיים. לא על זה אנחנו מדברים. מה, חיבית את המזגן? אה? כן, נעשה כאילו כזה. לא, עזוב. הנה, הוא פתר את הבא. אבל נהיה שקט נעים.
הגישה הזאת זה הגישה הבולשביקית. לא סתם רציתי ליהנות מהדרמה. זה גישה אבל באמת בולשביקית. אתה יודע שברוסיה מכניסים אנשים לכלא, היה סייף, פרזיט. מי שכאילו לא עובד, יאללה, לכלא, פרזיט. אנחנו כעם ישראל, אנחנו אנשי רוח. אנחנו יודעים, אנחנו מאוד מעריכים את מי שיכול לשבת ולהגות בתורה. אנחנו גם, כל אחד לפי מדרגתו יושב והוגה בתורה. וכל אחד מוצא את האיזון הנכון שלו. כאילו שאני קורא פה את השורות, זה נראה כאילו שהוא מאוד טוב וסצת, מאוד אומר לך, תהיה כזה, וכאילו, זה החיים שלך ורגל. כמה אנשים סוגלים להיות בקודקוד הזה, כאילו? אז אני אומר, מישהו לא בבחינה הזאת, אז יש טעם חדאורייתא, אבל הוא שואף, הוא רוצה, הוא מעריך, הוא מבין שהעולם הזה הוא לא התכלית. אני אגיד לך, גם אדם שהוא עובד כל היום, לא יודע במה, כי הוא צריך להביא פרנסה הביתה, ובאמת זה מדרגתו, הוא גם צריך לדעת שהעולם הזה הוא לא התכלית. כי אם הוא יחשוב שהעולם הזה הוא התכלית, הוא ירמה בעסקים, כי העולם הזה זה התכלית. צריך להיות מאוד מודע לזה, ואני אגיד לך, יש הרבה אנשים שהם עובדים כל ימים והם מאוד דבוקים בתורה. מאוד דבוקים בתורה ומאוד זוכרים את התכלית. פעם מישהו סיפר לי שאבא שלו נפטר, אז בא איזה גוי מארץ אחרת. בא בטיסה מיוחד כדי לנחם אותם בשבעה. אז הוא אמר לו, מאיפה הכרת את אבא שלי? אז הוא אומר, היינו עושים עסקים. אז הוא אומר, האמת, אף פעם לא פגשתי אותו פיזית. אבל הוא היה כזה ישר, הוא אמר, הוא הדמות מופת שלי. הוא לא פגש אותו אף פעם פיזית. הוא היה יהודי דתי. אז הוא אמר, אתה יודע שפעם, הוא אומר, אתה יודע שפעם עשינו עסקה מאוד גדולה, אחרי שבועיים אני רואה, מגיע לי בפדקס, שזה עלה נגיד $10 לשלוח, מגיע לי $2.50 כזה. וממנו, אז התקשרתי, אז הוא אמר, עשינו, תהיינו בחשבון ב-$2.50. אתה מבין? הדבקות בעולם הבא, היא קשורה לחלוטין להתנהלות שלנו בעולם הזה. אני לא יכול להגיד, עכשיו, אני חי, זה החיים, מה החיים? החיים זה גם תורה. אין משהו שהוא לא תורה. חפץ חיים, אתם יודעים, שהיה לו מקולת. אז פעם בא איזה גויה לקנות אצלו מלח. ואחרי שהיא הלכה, אז הוא מצא על המשקל, כאילו מתחת, בצד שעליו הוא שם את המלח, היה דבוק איזה משהו שכאילו זה גרם שהיא קיבלה, נגיד, בנפח הזה קצת פחות מלח. כאילו זה יראה שהיא כאילו קנתה קילו, כשבעצם היא קנתה קצת פחות מקילו. אז הוא שם נסע לברר איפה, מי זאת, איך קוראים לה וזה, לא ידוע. ואחד אמר לו, אני יודע אבל את הכפר שהיא גרה. היא גרה בכפר הסמוך בזה. אז החפץ חיים ישר לקח כמה שקי מלח, חילק את זה לסקיות בגודל של זה, והוא שלח את זה תמיד עם עגלה, אמר לו, תדאג שבכל בית יקבלו שקית מלח, כאילו. אז אחד אמר לו, הרב, זה לא, זה גויה, וזה כאילו, מה, כולה שקית, כולה קצת מלח, מה? אז הוא אמר לו, אתה לא מבין. עם עולם הבא לא מתעסקים. אני לא רוצה שיחזיר אותי לעולם הזה בגלגול בגלל שקית מלח. אתה מבין, אין חיים. מה זה חיים? אנחנו מול השם. איפה שאתה נמצא, אתה מול השם, וכל צד שאתה עושה, ולא משנה איפה אתה נמצא, אתה צריך לחשבן אם זה הדבר הנכון שיוביל אותך לעולם הבא, לא בתור עכשיו העולם הבא שלי, אני עכשיו משקיע בבנק, בבנק העולם הבא. אלא בגלל שזה רצון השם. זה קרבת השם, תבין? ואם תעמיק עוד בעניין, תראה כי העולם נברא לשימוש האדם. אמנם, הנה הוא עומד בשיקול גדול. כי אם האדם נמשך אחר העולם ומתרחק מבוראו, הנה הוא מתקלקל ומקלקל העולם עמו. ואם הוא שולט בעצמו ונדבק בבורו, הוא משתמש מן העולם רק להיות לו לסיוע לעבוד בורו. אתה שומע? איך קוראים לך? אליחי. גם לפעמים הסיוע הזה שבאם צריך לעבוד. זה עושה לו טוב לנפש. אתה מבין? אבל זה כל המטרה שלו. שאל אותו, מה אתה רוצה לדבק בשם? הוא מתעלה והעולם עצמו מתעלה עמו. כי הנה עילוי גדול הוא לבריאות כולם בהיותם משמשי האדם השלם המקודש בקדושתו התברך. והוא כעניין מה שאמרו חכמנו זכרונם לברכה בעניין האור שגנזו הקדוש ברוך הוא לצדיקים, זה לשונם. האור, אור זה דבר, היינו יכולים לדבר דבר גשמי, כי לא גשמי, אבל דבר נטול חיים. חזרים לא ככה. כיוון שראה אור שגנזו הקדוש ברוך הוא לצדיקים, שמח. האור שמח, שנאמר אור צדיקים ישמח. ובעניין אבני המקום שלקח יעקב ושם מרשותיו אמרו, אמר רבי יצחק מלמד שנקבצו כולם למקום אחד, והייתה כל אחת אומרת, עליי אניח צדיק ראשו.
והנה כל, על העיקר הזה יראונו זיכרונם לברכה במדרש קהלת, שאמרו וזה לשונן, ראה את מעשה האלוקים, כי מי יוכל לתקן את אשר עבתו? בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את אדם הראשון, נטלו והחזירו על כל אילני גן עדן, אמר לו, ראה מעשיי, כמה נעים ומשובחים הם, וכל מה שבראתי בשבילך בראתי. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב עולמי. אתה מסתובב בעולם. תבין שהבחירות שלך הן משפיעות. כתוב שאדם לעולם יראה את עצמו כאילו חציו זכאי וחציו חייו, וכאילו כל העולם כולו חציו זכאי וחציו חייו. עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו ואת כל העולם לכף זכות. עשה עבירה אחת, הכריע את עצמו ואת כל העולם לכף חובה חלילה. תבין? זה תודעה, זה מצב תודעתי. ואני צריך לדעת את החשיבות שלו. זה מי שהאדם הוא מאוד מאוד חשוב. גם מי שנדמה לו שהוא לא חשוב, הוא גם חשוב. כללו של דבר, האדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, אלא בעבור מצבו בעולם הבא. אלא שמצבו בעולם הזה הוא אמצעי למצבו בעולם הבא, שהוא התכליתי. על כן תמצא מאמרי חזל רבים, כולם בסגנון אחד מדמים העולם הזה למקום וזמן ההכנה, והעולם הבא למקום המנוחה והאכילת המוכן כבר. והוא מה שאמרו, העולם הזה דומה לפרסודו בפני העולם הבא, כמו שכתבתי לאל, היום לעשותם ולמחר, היום לעשותם ולמחר, ולא למחר לעשותם, היום לעשותם ומחר לקבל שכרם, מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת, מי שלא טרח בערב שבת מהיכן יאכל בשבת, העולם הזה דומה ליבשה והעולם הבא לים וכולי, המון וכאלה רבים על זה הדרך. אוקיי, אז זה אומר לנו הרמח"ל, זה מאוד יפה שהוא לא מתחיל כאילו להתווכח איתנו על זה, פשוט אומר לנו, זה האמת. עכשיו הוא מוסיף ואומר, תראה שבאמת, תראה באמת שכבר לא יוכל שום בעל שכל להאמין. אין לנו פה שעונה, מה השעה עכשיו? אוקיי, ותראה באמת שכבר לא יוכל שום בעל שכל להאמין שתכלית בריאת האדם הוא למצבו בעולם הזה. כי מה עם חיי האדם בעולם הזה? או מי הוא ששמח ושלב ממש בעולם הזה? אם יש נותנו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ורהבה ממל ואבן. בכמה מיני צער וחולאים ומכאובים וטרדות, ואחר כל זאת המוות. בסוף מתים. אני חושב שזה לא בא לכם בהפתעה, כן, אבל אתם יודעים שכולנו נמות מתישהו. בעזרת השם, עוד המון זמן. אבל בסוף מת. עוד המון זמן אם אתה, אם זה רק מעבר לעולם הבא. אה? אם אתה רוצה למות עוד המון זמן, אם זה רק מעבר לעולם הבא. כי אני רוצה להספיק לעשות הרבה מצוות. אבל גם זה סיכון שתעשה הרבה עבירות. בסדר, כל אחד. יכול להיות שיש אנשים שעדיף להם שיקצרו עליהם. ואחר כל זאת המוות, אחד מיני אלף לא יימצא שירבה העולם לו הנאות ושלווה אמיתית. וגם הוא, אילו יגיע למאה שנה, כבר עבר ובטל מן העולם. כבר בעולם הזה, נגיד בעם הוא עשיר, ויש לו ילדים, אישה טובה וילדים טובים, והכל פיקס. באיזשהו שלב הוא מתחיל בעולם הזה כבר להתכווצ'ץ', מתחיל מפה לו השיניים, מתחיל להרגיש לו טוב, כאבים פה, כאבים שם, קשה לו ללכת כזה. ברור שזה לא, אם זה היה העולם הזה היה התכלית, היה אמור להיות הכל פיקס. זה היה אמור להיות הגן עדן. ולא עוד, אלא שאם תכלית בריאת האדם היה לצורך העולם הזה, לא היה צריך מפני זה שתנופח בו נשמה כל כך חשובה ועליונה, שתהיה גדולה יותר מן המלאכים עצמם. כל שכן, שיהיה מוצאה שום נחת רוח בכל עינוגי זה העולם. אם התכלית זה העולם הזה, למה יש לנו נשמה כזאת גבוהה? והנשמה הזאת היא מטרידה אותנו. היא מטרידה אותנו. היא לא נותנת לבן אדם, תמיד הוא רוצה יותר, הוא שואף למשהו שהוא לא יודע אפילו מהו. תסתכלו את הפרות, אתם הולכים לשדה לפעמים להתבודד. תסתכלו את הפרות. פרה היא עומדת, אוכלת עשב, האוכל שלה קרוב, לא צריכה לעבוד יום אחד בשביל זה. רובצת בשמש, קמה, הולכת. מה רע? אם יש לעולם הזה יותר מלנו. האדם בעולם הזה זה לא פשוט, העולם שלו הוא מורכב. אז אם התכלית היה העולם הזה, השם היה בורא אותנו כאלה הרבה פחות עמוקים והרבה פחות מבקשים, הרבה פחות מחפשים. הוא היה בורא אותנו מין יצורים כאלה, כמו מפגרים כאלה קצת. נכון, אתם מגיעים שיש, לפעמים יש כאלה עם תסמונת דאון, שהם שמחים תמיד כזה, כאילו, כן. והוא מה שלימדו זיכרונם וברכה במדרש קהלת וזה לשונם, וגם הנפש לא תמלא. משל למה הדבר דומה לעירוני שנשא בת מלכים. אם יביא לה כל מה שבעולם אינם חשובים לה כלום שהיא בת מלך. כך הנפש אילו הבאת לה כל מעדני עולם אינם כלום לה. למה? לפי שהיא מן העליונים. הגוף והנשמה זה כמו איש עירוני כזה.
פשוט, מגושם, של נשא בת מלך, מה הוא כבר יכול להביא לה? גם הגוף, הוא מביא לה נשמה, כל מיני תענוגים, אבל... רואים הרבה פעמים, דווקא אנשים שיש להם, שאין להם צרות כלכליות, ויש להם שפע, כאילו יכולים לקנות מה שהם רוצים, והם בדיכאון. למה? כי הנשמה מרגישה. האנשים היותר פשוטים, היותר עניים, אז הם חושבים שהבעיה שהם כאילו לא מרגישים שלמות, כי חסר להם כסף. אבל אלה שיש להם כסף, הם יודעים שזה לא נכון. שיש להם, הנה, יש להם כסף, והם לא מאושרים. אז הם נכנסים לדיכאון. וזה, הסיבה היא, כי, ולעומת זאת, אדם ש, שיש לזה שמחה אמיתית של הנשמה, אתה רואה בחוש, כאילו שזה, זה... היה שתי חופות שעשיתי לפני, זה שנתיים זה היה, אחד זה היה של בחור פה מהישיבה, ויום אחרי זה היה לי חופה באיזה מקום, של זוג חילוני. הייתה, אשתי הייתה איתי, נסענו לאיזה נסיעה, והחופה של הבחור פה מהישיבה הייתה מאוד פשוט, כאילו, באיזה מקום פשוט, עם קייטרינג, אוכל טעים, אבל פשוט, כיסאות קטר פלסטיק, והיה כזאת שמחה, משהו מטורף, באמת. היה כל החברים שלו שמאוד אוהבים אותו, ריקודים, היה שמחה בוקעת ריקים. נכון, הייתי בחתונה שלא יודע כמה, סידור פרחים, יש אנשים שקוראים סידור פרחים לחתונה ב50,000 שקל. והכל היה עם מזרקות, וזה משפריט זיקוקים, מה? בלי טיפת שמחה. אלמלא שאני הכרחת אותם לשמוח, אז בכלל לא היה שמחה. כי העולם הזה זה לא תכלית. תחליט, זה רק עולם הבא. זה דרך אגב מה שתמיד יצבן את הגויים. לא יצבן את הגויים שהיהודים יש להם כסף, לא יצבן, זה לא זה הרגיז אותם. הרגיז אותם שהם ראו יהודים שמחים בתורה והמצוות. לא הרגיז אותם שיש לנו תורה ומצוות. גם להם יש מצוות, כאילו את התורה שלהם. הרגיז אותם, למה אתם שמחים? מה אתה שמח? למה אתה כאילו... כן, זה תמיד יצבן אותם. מה אתה שמח? מה יש שם? מה זה? מה יש בדבר הזה? אתם מבינים? לכן אמרו זכרונם לברכה על כוחך אתה נוצר ועל כוחך אתה נולד. כי אין הנשמה אוהבת העולם הזה כלל אלא אדרבה מואסת בו. אם כן ודאי לא היה הבורא יתברך בריאה לתכלית שהיא נגד חוקה ונמאס ממנה. אלא בריאתו של האדם למצבו בעולם הבאי. ועל כן ניתנה בו נשמה זאת, כי לה ראוי לעבוד, ובה יוכל האדם לקבל השכר במקומו וזמנו, שלא יהיה דבר נמאס אל נשמתו בעולם הזה, אלא אדרבה נאהב ונחמד ממנה, וזה פשוט. שלא יהיה דבר נמאס אל נשמתו כעולם הזה. בעולם הבא הוא לא כמו העולם הזה. העולם הזה, עכשיו זה תמיד אנשים אומרים, מה, אבל הנשמה אוהבת, נופי יפה. יש דברים יפים בעולם, יש מוזיקה, יש דברים, זה אבל זה דברים רוחניים. כל מה שהנשמה נהנית מהם, כי זה, זה מתקרב לרוחניות. אבל העולם הזה, כמו שהוא, עם כל הכאבים והחסרונות והבלגנים והבעיות, הוא לא תכלית בגרוש. הוא ממש לא תכלית. הוא סתם בלבול. סתם בלבול. אני פשוט, אני טיפה יותר מנוסה מכם, ראיתי אנשים שכאילו, יש להם ממש את העולם הזה בהרבה כסף, הרבה מדוכאים. ממש, לא כולם, אבל... ואתה ראה לעומת זאת יהודים בדברים קטנים. יהודי הולך, שיעור דף היומי, בין מנחה ערבית ודף היומי, אתה רואה טוב, מבסוט, חוזר כאילו, על מה, מה? כן, יש בזה אור, זה, הוא טעם טעם של מעין עולם הבא. זה סיפור מדהים על הרמב״ם, שפעם הסולטן הוציא חוק שזה, שאסור ליהודים ללכת, הנה עוד מעט סוכות, אסור ללכת ליהודים ללכת עם ארבעת המינים ברחוב. אז עשו משלחת כזה אליו, בראשות הרמב״ם, לנסות להמתיק את הגזרה. אז הרמב״ם אמר לו, למה המלך, למה הוד מלכותו, מה מפריע לו שיהודים הולכים עם ארבעת המינים? אז הוא אמר לו, תסתכל, אתה רואה את השרביט הזה? היה לו שרביט כזה מזהב עם יהלומים בקצה וזה. אז הוא אמר לו, כן? אז הוא אומר, אתה יודע, אלו אבנים מאוד מאוד נדירות. עם הכסף שעולה השרביט, אני יכול לקנות את כל הבתים של כל הקהילה היהודית עם האנשים שבתוכו. אז הרמב״ם אמר לו, אוקיי. אז הוא אומר לו, אני מחזיק את זה ואני לא מרגיש כלום.
ואחרי זה אני הולך ברחוב, ואני רואה יהודי מחזיק ענף של דקל, לולב, ואיזה כמה שוונצים של ערבות, כמה שוונצים של הדסים, ואיזה חתיכת לימון. והוא אומר, ואני רואה שהוא מאושר עם הדבר הזה. אני רואה אותו הולך עם זה, מרגיש מיליון דולר. הוא אמר, זה מעצבן אותי, אני לא יכול לראות את זה. אתם מבינים את ה... למה יהודי שמח? כי הוא... למה הוא שמח בדבר הזה? כי הוא מרגיש שהנשמה שלו שמחה בזה. זאת אומרת, פעם אמרתי שיעור באיזה מקום לאיזה סטודנטים. אז אחד אמר לי, הוא אמר, אני סטודנט לפילוסופיה באוניברסיטת תל אביב, וזה, הוא אמר, אני חייב להודות, דיברת מאוד יפה וזה, אבל הוא אמר, אבל יש לנו המרצה לפילוסופיה שלנו, גם כן מדבר יפה, במה אתה יותר טוב ממנו? אז אמרתי, קודם כל, אני לא מתיימד להיות יותר טוב מאף אחד אחר. אבל אמרתי, תגיד, מה המרצה שלך לפילוסופיה כשהוא מסיים את השיעור? מה הוא עושה? אז אמר לי, מה זאת אומרת, מה הוא עושה? אמרתי, הוא מלמד מספר יפה? אמרתי, כן. אז מה הוא עושה? אז אמרתי, סתם, סוגר את הספר, הולך. אז אמרתי, אתה יודע, אתה תראה בסוף השיעור הזה, כשאני אסגור את הספר, אני נותן לו נשיקה. אתה יודע למה? כי המורה שלך לפילוסופיה, הוא יודע שמה שהוא למד אולי החכים אותו, אבל לא עשה אותו יותר מאושר. ואנחנו היהודים, אתה יודע, כשאתה לומד משהו טוב, משהו שמקרב לך, אתה מרגיש ואתה יודע שזה עשה אותך בנם יותר טוב. אתה רואה שזה קירב אותך יותר לשם, עשה אותך בנם יותר מאושר. לכן אתה נותן נשיקה לספר, כי יש לך הכרת הטוב אליו. אז זהו חברים, עד כאן להיום, ובעזרת השם, תזכרו טוב, בואו נשים סימניה אחרי זה, תזכרו לאן הגענו, ובעזרת השם, גם החברים בבית נמשיך, שבוע הבא, ראש השנה. אז נמשיך שנה הבאה בעזרת השם, אם ירצה השם, שנתחזק בינתיים לדעת, לא לפחד מהדעת הפשוטה הזאת, שהעולם הזה הוא לא תכלית, יש מיליון מאמרי חז"ל על הדבר הזה. העולם הזה הוא פרוזדור בדרך לעולם הבא. כשאתה תבין את זה טוב, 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 אתה פתאום תגלה שאתה נמצא כבר בעולם הבא. שהפרוזדור הוא כבר העולם הבא, אבל זה מדרגה של גדולי גדולי הצדיקים, כשנזכה לזה. שם שנה טובה לכולם, מבורכת לכל בית ישראל, בבקשה.